דברים אחרים, בוא נדון אם יש עוד עיקומים או משהו כזה. לא, אני, המטרה היא, זה לא בוא נשאל שאלה פילוסופית, זה אני רוצה לגרום לך לחוות, תבין קודם כל מה אנחנו רוצים להשיג. אני רוצה לחבר אותך לאמת שלך. האמת שלך אומרת שאתה לא רוצה, שאתה מפחד מכאב כי אתה לא רוצה כאב, והאמת הפנימית היא שאתה לא רוצה כאב, לא בגלל שאתה לא רוצה את הכאב, אלא בגלל שאתה לא רוצה את התחושה הרעה שאתה חושב שתרגיש מהכאב. למה זאת שאלה יותר חווייתית מאשר פילוסופית? חכה רגע, חכה, זו שום שאלה, חכה רגע. קודם כל, מה אני רוצה? אני רוצה להביא אותך למצב שאם עכשיו מגרד אתך הרגל, אתה מבין שאין, אתה מבין שהבעיה היא לא רק ברגל, לפחות 50% מהבעיה היא אליך שאתה לא רוצה את זה. אתה מבין, אתה בחוויה, אתה זוכר את זה? יפה, אני רוצה להביא אותך לזה. קודם כל, הבנת מה אני רוצה? למה אני רוצה את זה? קודם כל, למה אני רוצה את זה? כאילו, למה זה צריך את זה בדרך ל... לא, לא, לא לסבול מהכאב? כדי שאני אחווה את זה... למה? תראה, התרגיל שאומר, תהפוך את זה, למה אני רוצה את זה ולא את זה, הוא בעצם אמור להבין, לשרת מטרה אחרת בכלל. לא אכפה לי למה אתה רוצה את זה, זה לא הפואנטה. פואנטה אחרת, הפואנטה היא שברמה הרגשית, הרגשית, אתה תתייחס למהות ולא לצורה, בחוויה. זאת אומרת, שבמקום להגיד אני רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה את הכאב, אני רוצה את ההנאה, במקום זה אתה תגיד, אני לא רוצה את התחושה הרעה שאני חושב שיש בכאב, אני כן רוצה את התחושה הטובה שאני חושב שיש בהנאה. אני רוצה שאתה תרגיש את זה. מה אתה מבין? אני בכל מקרה עברתי את המסלול הזה, על מלא. ולא ידעתי שיש את השלב הבא עד שלא עברתי את הקודם. לא סיפרו לי אפילו שיש שלב הבא. אני עברתי צעד צעד. אני עדיין לא... מסביר לך עוד פעם. לא הבנתי למה השאלה הזאת שמחברת אותי לחוויה היא אחרת משאלה פילוסופית. היא גם שאלה פילוסופית. לא הבנתי מה ההבדל. אתה צודק, נכון? זו שאלה פילוסופית. האמת היא שכל מה שאני מלמד זה שאלות פילוסופיות, כי גם אתמול אמרתי לך, בסופו של דבר, החוויה תשתנה בעקבות הבנה. בסופו של דבר, כל התהליך הוא שאלות פילוסופיות. עכשיו, מה ההבדל בין השאלה הפילוסופית הזאת לשאלה פילוסופית אחרת? כי זאת שאלה פילוסופית שנועדה להדביק לך את המהות הבסיסית לצורה הבסיסית. הצורה הבסיסית זה אני לא רוצה שהאוכל יהיה חם. המהות הבסיסית זה אני לא רוצה את הכאב שאני אחוש מהחום, ואני לא רוצה את הרע שאני אחוש מה... את הרע שאני אחוש מהחום, בסוף. לא מדבר בעד. רגע. יש שאלות אחרות יש. אחרות. מה, איזה? אחרות, לא משנה, אחרות. אתה מבין, עכשיו, השאלה הפילוסופית הזאת היא זו שמחברת, היא זו שתגרום לך לחוות את המהות האחת פנימה. אני, אתה שואל נכון, זה גם כל הטכניקה, שבאמצעות שאלות פילוסופיות של התבוננות, במובן החיובי, באמצעות זה אתה תשנה את החוויה. עכשיו, אתה יכול להגיד, למה אני רוצה את הבחורה? כי היא גורמת לי להרגיש טוב, אוקיי, אבל כמה אתה חווה שאתה רוצה אותה כי אתה רוצה להרגיש טוב? לא הרבה, אתה יותר רוצה אותה להרגיש טוב, למה? אז אני אומר לך טכניקה, אתה יודע מה אתה צריך לעשות? לקחת את הבחורה, ולא רק להגיד למה אני רוצה אותה, כי זו שאלה פילוסופית אחת. צריך לקחת את הבחורה, לפרק את הרצון שלך אליה לאלף חתיכות, אני רוצה את השיער, את הצבע, הרוחב, זווית, גובה, את המיקום שלה, את ה... ולשאול אלף שאלות פילוסופיות על הצורה הזאת, ואז אתה בחווה שלך של אני רוצה את הטוב ולא רוצה אותך, החווה הזאת גדלה באמצעות השאלות האלה. זה בדיוק הסיפור. באמצעות שאתה לוקח דבר, ואתה שואל את עצמך למה אני רוצה אותו, או למה אני לא רוצה אותו, ואתה מפרק אותו לא רק למה אני רוצה אותו באופן כללי, או למה אני לא רוצה אותו, כי זה עושה לי טוב, כי זה עושה לי רע. לא. למה זה עושה לי רע? לפרטי פרטים. למה זה רע לי ככה, ולמה, כאילו כך משהו שעושה לך רע, למה זה רע, למה זה רע, למה זה רע, כאילו לפרטי פרטים, אז אתה בעצם מוצף החוצה המתגלה המהות שלו. ואז אתה גם חווה את זה. ואז אפשר לך להיכנס פנימה. ולמה אתה חושב שזה רע? אתה בטוח שזה רע? אולי זה לא רע? מי אמר? אבל אין טעם, אבל לא תחווה את השאלה אם אתה עוד לא חווית את אני לא רוצה להרגיש רע. כשאני אשאל אותך מי אמר שכאב זה רע, אתה שומע את זה כשאלה פילוסופית.
אתה לא באמת חווה מי אמר שכאב זה רע. למה? כי כשכואב לך, אתה גם לא חווה שהבעיה ברע, אתה חווה שהבעיה בכאב. אתה מבין את הכוונה? אין עוצמה. אני, כשכאב לי, הבנתי שהבעיה היא לא בכאב, הבעיה היא, מה שבא עכשיו זה לא נכון, אבל הבנתי שהבעיה היא לא בכאב. הבעיה היא בזה שאני לא רוצה את הכאב, או לפחות שם זה 50% מהבעיה, למרות שתכלס זה פעמיים 100%, כי אם לא הכאב לא הייתה בעיה, ואם הייתי רוצה את הכאב לא הייתה בעיה, זה לפחות מבחינתי זה 100% שלי, ואז במקום לשאול את עצמי למה כואב, אני אשאל לי למה אני לא רוצה את התחושה הזאת, מאיזה סיבה? אבל כששאלתי את זה, אני באמת הרגשתי את השאלה, זה לא סתם שאלה פילוסופית. למה? כי אני לפני כן באמת חוויתי שהבעיה היא לא בכאב, הבעיה היא בזה שאני לא רוצה אותו. אבל אם הבעיה היא באמת 50% במציאות, 50% ברצון? אתה בכל מקרה אין לך מה לעשות עם המציאות, אתה צריך לפתור את הרצון, והסיפור הוא, זה לא 50-50, זה כל אחד מה-50 פותר 100% מהבעיה. אתה יכול להגיד, הוא השם, אני השם, אבל תכלס, גם אם אתה לוקח אחות על החלק שלך, פתרנו את הבעיה, ב-100%. הרי אם אתה אומר, אין לי בעיה עם התחושה של הכאב, אז זה לא משנה שאלוהים עושה כאב, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. מה אתה מבין? אולי ש... במשפט האחרון, שאולי על הרצון כן יש לי שליטה, אז כדאי לשנות אותו, ועל המציאות יש לי פחות שליטה. על הרצון אתה חושב שיש לך שליטה, ועל המציאות אתה חושב שאין לך שליטה. כן, אבל זה לא הנושא עכשיו. הנושא הוא למה אני אומר שאתה צריך להבין למה... אתה שאלת מה על השאלות הפילוסופיות. למה? זה יותר מה... בסדר, אני עוד רגע אצור את זה. כן. זה יותר... מהות מצורה, שאני אבין שהרצון הוא הבעיה ולא המציאות. בוא נחדד את זה אחרת, לא שהרצון הוא הבעיה ולא המציאות, כי זה לא נכון, הבעיה היא גם ברצון גם המציאות. בוא נחדד שהרצון הוא פתרון ולא בכך שינוי המציאות. כי הרצון מקצוע הוא פתרון. הוא פתרון, 100% פתרון. אם אתה משנה את הרצון, פתרת את הבעיה. ב-100%, לא ב-90%, 100%. אם אתה אומר, אני רוצה את זה ב-100%, אז פתרת, אין שום בעיה ולא משנה מה יהיה. לגבי הפילוסופיות, שבסוף זה שאלות של הבנה... תמיד, לאורך כל הדרך, מפה ועד הודעה חדשה. רק שאתה מנסה להראות לי שהשאלות שהן יותר מחוברות למה שאני... כל שאלה, אה? אני לא מנסה להראות לי, זה גם מראה שלא יהיה לי כזה. כל שאלה... אני מנסה לא מצליח. בסדר, בסדר. זה לא, אני לא מצליח, זה אתה לא מצליח. תקשיב, אתה יודע, אני לא אכפת לי. אם אני נכשל במבחן, אתה נשאר 40-0. תסתכל, תראה. לא מצליח לשני הצדדים. אתה יודע, זה בדיוק אותו דבר. אני כאילו, אתה יודע, אבל אתה צריך לקראת אחרות לסוף. תסתכל, תראה. בשאלות הפילוסופיות יש מדרגים, אוקיי? יש מדרגים. עכשיו, כל שאלה היא בעצם, כל שאלה פילוסופית, כל שאלה של הבנה, היא בעצם תפר בין משהו למשהו, אבל יש כאילו הקדמות. יש שאלה שמובילה לתשובה, שאלה את השואל שאלה שמובילה לתשובה, מובילה לתשובה, מובילה עד שלא. כן, בדיוק, בדיוק. עכשיו, השאלות, עכשיו, אני, מה שאני קולט אצלך, זה שאתה יכול לתת לי המון פילוסופיות חיצוניות, עמוקות ומרכאות, אבל אם אני אומר לך, תגיד לי, למה אתה רוצה את השולחן דווקא ככה בחדר ולא אחרת? וואלה, לא יודע. אז מה אתה עכשיו מפלסף לי למה אלוהים ברא את העולם או לא, אם אפילו למה השולחן פה ולא שם, למה אתה מעדיף את זה, אתה לא יודע. אומרת, אפילו את התהליך הבסיסי של צעד אחד פנימה, אתה עוד לא מבין אותו. אבל אתה גם לא חווה אותו, כי אם היית מבין, וואלה, למה אני רוצה שהבקבוק יעמוד פה ולא שם? למה אני עכשיו מחזיק את הבקבוק ביד ולא עוזב אותו? תראו, עכשיו אתה מחזיק את הבקבוק ביד? לא, אבל החזקת אותו. יפה. אתה מחזיק את הבקבוק ביד, אוקיי? למה אתה מחזיק את הבקבוק ביד? אם אתה לא מבין למה אני כרגע מחזיק את הבקבוק ביד, אם אתה לא רואה מה יש מאחורי זה, איך אתה יכול לראות את המאחורי, מאחורי, מאחורי, מאחורי זה בחוויה? אבל זה לא מתסכל אותי, למה שאני אשאל את זה בכלל? אני לא מודה שתשאל, קודם כל אם זה לא מתסכל אותך, אז למה אתה עושה את זה? לא, זה לא מתסכל אותי. רגע, אתה בוחר להחזיק את הבקבוק ביד? לא חושב על זה. תענה למה שאני שאלתי. האם אתה בוחר אם להחזיק את הבקבוק ביד או לא? אתה בוחר אם לגוע בו או לא? כן. יפה. אתה בוחר פירושו שיש לך עדפה.
עובדה שאתה קודם החזקת, הפסקת, וחזרת להחזיק אותו. באמת? יפה. זאת אומרת שאתה כרגע מחזיק אותו בגלל שאתה סובל מלא להחזיק אותו, ואתה חושב שאם תחזיק אותו יהיה יותר טוב. זה באמת? 50-50. למה 50-50? חייבתי לעזור. בסדר. אז סבבה. למה לעזור? למה לא להחזיק? כבר עד הייתה שם, למה לא? לא, אין לי איזה... סליחה, היד שלך הייתה עליו. כמו שאמרת עליו. היד שלך הייתה עליו. יפה, למה עזבת? למה עכשיו אתה מחזיק אותו? אני לא הבנתי, איך חזרת להחזיק אותו? אמרת שזה לא משנה לך, ועד הייתה בחוץ, אז למה לעשות פעולה? אתה לא מבין שפעולה מעידה על חיסרון, מה, אתה לא מבין את זה? אבל זה... סליחה, היד שלך עכשיו על הבקבוק? כן, רגע, לא, לא, שנייה, לא. קודם, קודם, לא, אני רוצה להראות לו, לא רק בגלל כאב. סתם, אפילו בקטנה, לפני 20 שניות, היא לא הייתה על הבקבוק. לא, אתה בחרת להחזיר אותה חזרה על הבקבוק? למה? לא יודע, אבל לא מעניין. אותך זה לא מעניין, אתה עוד לא מבין כמה זה מעניין. נכון, זה מה שזאת השאלה. לא מבין למה זה מעניין. אבל אנחנו מסבירים את זה. לא אכפת לי מה... אז אני מסביר לך את זה. כן, מסביר לך את זה. מסביר לך את זה. אוקיי, אתה רוצה להסביר לו בבקשה? אתה חושב שאתה מבין? אז תנסה להסביר לו. באמת. למה שנייה לנסות? אם אני מבין נכון, ברגע שאתה לומד להסתכל על המהויות של כל הדברים, וברגע שאתה בוחן את עצמך בכל מיני צורות שאתה פוגש בחיים, להסתכל על המהות שלהם, לא על הצורה שלהם, ממילא במקרה הפרטי שלך גם כן תוכל להסתכל על הצורה ולא על המהות. זה קשור. במקרה מסוים שלך זה קשור ל... תשובה לא מספיק טובה. מה אתה אומר? אני אומר... למה היא לא מספיק טובה? תכף תראה למה היא לא מספיק טובה. כי היא מאפשרת ולא מחייבת. אני רוצה להראות לו שכרגע הוא סובל במשהו. זה לא כי אם אתה תבין את זה, איך תוכל ללמוד על משהו אחר. לא, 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 זה עכשיו... סבל. זה עכשיו כשעצמו זה סוג של פחד. למה אתה החזקת את זה? כי פחדת מהתחושה שתהיה לך, אם לא תחזיק את זה. זה, אתה לא צריך לחכות לזה שאתה מבין, כאילו, אני רוצה לחכות שהדברים שאתה מפחד מהם, או הקושי לקבל החלטות, או הלא מסוגל ליהנות מסבל, הוא משתקף בהחזקה של הבקבוק. תראה לי שמה שלי לא משנה, אני עושה אותו כי אני חסר. חכה, עוד לא הבנתי מה שאלת, מה אתה אומר? זה מעניין, כי אני אתמול נתתי קצת יותר גז בעניין, שמתי לב. קודם כל שמתי לב שזה קצת, לפעמים זה גם כאילו מרגיש לי קצת לא נעים קצת בקטע הזה שאני רוצה להרגיש טוב בכל רגע. כאילו, מרגיש לי חף. אתה לא רוצה להרגיש רע בכל רגע. טוב, אוקיי. הרגשתי כאילו פתאום חנון כזה, כאילו אני רודף אחרי משהו כל הזמן. עכשיו, לגבי הדברים האלה, אני חושב שזה בעצם רזולוציות. זה דברים שבן אדם דוגמה חושב, אני אתמול השתגעתי, אתמול אני חושב לעצמי, יושב ככה, פתאום קופצת לי מחשבה. אמרתי, למה קפצה לי המחשבה? מה... שב, אתה זוז. בוא תספר לנו את הסיפור אחר כך. אוקיי. תסביר לו על הבקבוק. לא, הסיפורים מעניינים, אבל אחר כך. לא, לא, בסדר, אבל אז אני כאילו מנסה... עכשיו, עכשיו, בוא נדרכה את הבקבוק. עכשיו, ניסיתי שם בסבילה מסית כל הסיפור הזה בשביל... זה לא משנה. אני יודע, אני כבר עניתי לתשובה. עכשיו תמשיך. העניין של הרזולוציה. העניין של הרזולוציה, אין פה מה זה. אם אתה תבין למה אתה עושה את הדברים שאתה לא בטוח שיש לה שאלה, אתה חושב כמעט בטוח שאין להם משמעות, אז הרזולוציה של ה... של התנועה בתוך הספר שלך. זה כמו התשובה שלו. תשובה לא מספיק טובה. מה אתה מבין? אתה לא מבין? אתה לא מבין. הבנתי, אני לא יודע איך להסביר לך. אוקיי, אתה מבין? מה אתה מבין? כמו... מה השאלה שאתה הולך לענות עליה? איך זה מחויב שזה כאילו כל פרט קטן עוד פעם? הוא שואל אותי למה הוא צריך, הוא עכשיו משחק עם הבקבוק באצבעות. הוא שואל אותי, אני אומר לו, תקשיב, אתה לא רוצה לפחד מקיימים? תסביר לי למה אתה משחק עם הצבעות. זה אותו דבר, כי זה גם זה נובע מרצון, וגם זה נובע מרצון בסופו של דבר. אז כאילו, זה רק עניין של עצמו. היי, עלה לי משהו. כן, אבל... אתה מבין את זה, אתה תביא את החוקיות. אני רוצה להרגיש. זה לא קצת, לא מוכן. אז אם זאת התשובה, אז גם השבוע נעשה לו טוב. נכון. אתה לא מבין מה הפחד שלך, אתה לא מבין מה הפחד שלך. לא, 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 תשובה לא מספיק טובה. לא רזולוציה, זה לא משנה העוצמה, זה העיקרון עם אותו עיקרון. תשובה לא מספיק טובה. תשובה לא לב. לא, לא, אל תחליף לי מילים, יש פה פה את האחר. מה, קודם כל, מה לא טוב התשובה שלנו? תכף, תראה,
כי זו תשובה אפשרית, יוכל להגיד נכון, הבנתי שאם אני אבין את זה, אני אבין יותר טוב את הפחד, אבל אני כוח לחקור את זה, תן לי אפשר לחקור את הפחד. נכון? שאלה אם זה אפשרי. עובדה, הוא השתכנע מה השאלה. אולי, אין לי. למיני אולי הוא לא השתכנע. זה לא מחבר במאה. לא, אני אסביר לך, כי זה לא מחייב. כי זה אומר נכון, הבנתי שאם אני אתרגל את זה, אבל אין לי כוח, אני רוצה אפשר להתחיל משם. אין לי כוח. ואז הוא אומר, ואז אני אומר לו, כן, אבל שם זה לא עובד לך, תנסה פה. ואז הוא אומר, כן, הבנתי שזה לא עובד לי, אבל אני רק צריך להאמין לך שאם אני אעשה פה שם. אני עדיין רוצה שם ולא פה. כי הוא מבין שזה לא עובד לו שם. הוא מבין שאם הוא יעשה פה זה יעזור לו כנראה שם. אבל הוא אומר, מה, למה אני חייב להתחיל מפה? למה אין אפשרות להתחיל משם? למה אין אפשרות להתחיל במקום אחר? למה אתה מתחיל מפה? אז אני אסביר לך. זה לא בגלל שזה עובד על אותו מנגנון. אוקיי? זה לא בגלל ש... זה נכון שזה עובד על אותו מנגנון, אם תבין את זה, תבין את זה וכו' וכו'. אבל יש פה משהו אחר. אתה אומר שאתה מפחד מכאב. כן? באמת? עוד פחדים? אני חושב, פחד מכאב זה המרכזי? מכאב, נגיד, לא, בסדר. סתם, אוקיי, פחד מכאב. אתה אומר שקשה לך להיות שלם עם החלטות. אתה אומר שאתה לא מסוגל ליהנות מסבל. ואתה עכשיו, אם אני אגיד לך, תן לי דוגמה. אני מפחד מכאב, אתה תביא לי איזה פחד גדול. קושי להיות שלם עם החלטות, אתה גם תביא איזה קונפליקט. אני לא מסוגל ליהנות מסבל, אתה גם תביא את הטוריה במדבר. אוקיי, ואתה שוב ימיך בטוריה, רק ראש כואב איזה עכשיו. אני טוען, שהטוריה במדבר, תוך כדי שגם מרביצים לך בשעות, ולא כל מה שאתה מחליט גם מרביצים לך בשעות, ואז אתה לא יודע אם לברוח או לא לברוח, ואתה... אני טוען שהאירוע הזה, הוא מצטמצם לסיפור עם הבקבוק. זאת אומרת, אני יכול במו עיניי לראות את כל הפתקו, אני כאילו כמו שאתה טוריה במדבר, ואתה מרביצים לך, ואתה לא יודע להחליט, וסיפורים, אתה סובל, ואתה רוצה לראות מהסבל, אותו דבר בדיוק קורה עכשיו בבקבוק. לא שזה, תראה, זה אותו מנגנון, אם אתה תביא פה את זה משם, לא, לא. כרגע פה בבקבוק, אתה בדיוק סובל מהטוריה במדבר, אתה בדיוק... באותה מידה. באותה מידה. עוד פעם, זה בעוצמה אחרת, אבל זה, אתה אבל עדיין מפחד מכאב. אתה עדיין לא מסוגל לקבל החלטה, ואתה עדיין לא מסוגל ליהנות מסבל, וזה משתקף בהחזקה של הבקבוק. למה? את קודם כל הבנת את זה? כאילו אני טועה, לא, אני כאילו מה שאני בא להגיד, לא מה שאני בא להגיד, זה אין שום אפשרות בעולם, שום אפשרות בעולם, שאתה תצליח להרים משקולת של 100 קילו, אם לא הצלחת קודם להרים את ה-50. זה אתה סגור על זה, אתה מבין את ההיגיון? אני מוכן לנסה להרים את ה-100 קילו, מבחינתי לך לטון, תתחיל ממנו, עד רבה, אני אומר, עזוב אותך מה קטן, תתחיל מה-100 טון. לך ל-100 טון, תראי, תעשה לו פוי, אם הוא לא אף, תחזור לקטן יותר. אוקיי, עכשיו, אני אומר לך שלהתמודד, אתה כאילו, אם עכשיו אני אגיד לך, בוא נעשה תרגולת, איך אתה לא סובל מטוריה במדבר, אתה לא יכול. אבל אני אומר שהתרגולת אתה עושה אותה לבקבוק, כי זה בדיוק אותו דבר ביותר קטן. אתה הבנת את התשובה, את ההבדל? למה זה ככה? זה שאלה אחרת. אבל אתה הבנת את התשובה, את ההבדל בין התשובה שלהם ושלי? קודם תסביר מה כן הבנת. מישהו הבין את ההבדל בין התשובה? כן, אתה הסברת לו שאתה, אם אתה רוצה, אתה רוצה ללכת להרים משקולת של טון. אתה לא מצליח. אין בעיה, אם אתה רוצה, אם הצלחת, welcome. לא הצלחת, רד אחורה. רד ל-90. לא הצלחת, רד. עד שתגיע למשהו שאתה כן יכול להבין, להרים, כמובן. אתה לא יודע שזה מחויב לעבור דרך. כן, לא, אבל אני רוצה להסביר את ההיגיון שבדבר. אין שום אפשרות בכדור הארץ. יש אפשרות. אבל זה סיפור אחר. בעיניך אין שום אפשרות בכדור הארץ. שאתה תצליח להגיד, אני רוצה עד סוף ימי לעבוד עם הטורים במדבר, אם אתה לא מסוגל להחזיק את היד על הבקבוק. אם נגיד היד שלך מחוץ לבקבוק, ואתה, נגיד עכשיו שים לב, נגיד לתנוחה של היד, אתה שינית אותה, נכון? זה בדיוק כמו הסיפור עם הטורים במדבר, בדיוק אותו דבר. אם אתה לא מסוגל להשאיר את היד פה, ואתה חייב להעביר אותה לפה, הרי זה בדיוק אותו חווה של הטורים במדבר. אני לא רוצה את סוף המה, לשים את היד פה. זה בדיוק אותו דבר. ואני מפחד מכך שאתה תהיה פה, קשה לי להיות שלם עם ההחלטה שאתה תהיה פה, ולכן אתה בדיוק אותו דבר. אתה פעם מחזיק את הבקבוק, פעם עוזב את הבקבוק, פעם מחזיק את הבקבוק, פעם עוזב את הבקבוק, פעם מחזיק. מה יש לך? זה אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. כאילו, אלא מה, שזה הרבה יותר קל להתמודד עם זה, או שזה נחשב שזה הרבה יותר קל להתמודד עם זה.
עכשיו, אם אתה לא מצליח להתמודד עם ה... הנה, עכשיו דוגמה הזאת את האצבעות. למה? עכשיו, תראה, זה בדיוק, אני רוצה לגרום לך, תדמיין את עצמך מטורי במדבר. בוא נעשה דוגמה. אתה עכשיו מטורי במדבר, יש לך סבל. יש משהו... רגע. ויש לך בו זמנית גם קושי לקבל החלטה, כי אתה מפחד מי אתה לא יודע לעזוב או לא לעזוב. ובו זמנית גם כן אתה מפחד ממש הולך להיות לך גרוע מזה שתישאר וגם מזה שתעזוב. אוקיי? עכשיו, אני רוצה שאתה תראה את ההשתקפות, שאתה כאילו תראה במו עיניך, איך בדיוק אותו דבר קורה לך, קרה לך עכשיו ששינית תנוחה או שנשיבה. בדיוק אותו דבר. שלא רציתי את מה שקורה. היה משהו, ישבת ככה, אז חווית את זה, כאילו זה תורי במדבר, ואז החלפת צורה. אבל בגלל שאתה לא מסוגל להיות שלם עם החלטות, אז עוד פעם עושה ככה. עוד פעם אתה עושה ככה. כאילו תחליט, מה אתה אומר לך, ככה או ככה? מה, אתה לא מסוגל להחליט? מה, אתה לא צריך להחליף צורה? איזה צורה אתה רוצה? את הצורה הזאת? איזה צורה? מה נראה לך אחי? מה זאת אומרת עכשיו? מה אתה תחליט? מה נוח לך, ככה? שאת ככה, למה אתה צריך לזוז? עכשיו נוח ככה, אחרי זה נוח אחרי. למה אתה לא מסוגל להישאר על צורה? למה אתה לא מסוגל להגיד נוח לי ככה וזהו? מה, למה אתה לא מסוגל? מה, אתה חייב כל כמה דקות להחליף את ה... להגיד לא, צריך צורה אחרת. רגע, אבל זה כבר הם מתקדמים, כי אתה אפילו לא מבין למה החלפת, אתה אפילו לא שמת לב למה החלפת תנוחה. אופה, מה שאני אומר לך עכשיו זה כבר הסבר יותר מעמיק, שתבין את הסיפור, כי זה כבר יותר, אי, לדוגמה עכשיו, שתנוחה, למה שינית תנוחה? תבין, כשאתה משנה תנוחה, תראה, עכשיו הוא יתחיל לשים לב, כל פעם שהוא מזיז את האצבע, לשים לב, רגע, אני מזיז את האצבע, למה אני מזיז אותה? אבל לך זה נראה, כי פעולה שתמיד, אני סתם מזיז את האצבע. אבל אתה לא סתם מזיז את האצבע, מזיז את האצבע פירושו, מעדיף צורה אחת על צורה אחרת. אבל יש דברים שיותר... הנה, עכשיו תשאיר ככה. יש דברים שיותר מרגישים לי חיסרון. זה הסיפור, אני לא... אבל תבין את עצמך, אתה תמיד 24 שעות בחיסרון. 24 שעות בחיסרון. 24 שעות, אתה תמיד עם התורה במדבר. תמיד, 100% מהזמן. למה חלק מהדברים יותר מטרידים? חלק מהחסרונות. זה שאלה אחרת. קודם כל, תמיד אתה תמיד בחיסרון. לא, זאת השאלה שתגרום לי להתייחס ברצינות לחיסרון הזה. לא. אין לי רצינות עם החיסרון הזה. אל תתייחס עליו ברצינות, תפתור את החיסרון יותר גדול. לא, קודם כל, תכיר בכך שזה חיסרון. קודם, לא, תקשיב עוד פעם. תכיר בכך שזה נובע מחיסרון. קודם כל, האם אתה מכיר בכך של לשבת ככה, פתאום היא נחשב על זה את הצלות. אתה מבין מה עובר עליך, אין עוד פעם סתגר. אתה לא יכולת להשאיר את היד שמה? לא, גם להשאיר אותה. אתה מבין מה עובר עליך בכלל? המוח שלך, אתה בחרת לעשות ככה? בחווה שלך, אתה בחרת? כן. יפה, אתה יכולת להחליט להשאיר את זה פה. נכון, יפה. עכשיו, זאת אומרת שאתה בעצם חווית שפה זה רע ופה זה טוב. אבל מאחר שהמוח שלך מבולבל, אז בעוד כמה דקות תחליט, לא, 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 זה לא טוב, אני צריך משהו אחר. אתה 24 שעות ביממה. אומר, זה טוב, זה רע, עבור לשם. זה טוב, זה רע, עבור לשם. זה טוב, זה רע, עבור לשם. אין לך בעיה עם השינוי הזה. אז מה אכפת לך שאתה עובד בטוריה? עם השינוי הזה יש לי בעיה. מה ההבדל? ששם אני מרגיש... ושם אתה יותר לא רוצה. כן. נכון, אבל תכלס, אתה כל הזמן לא רוצה משהו. גם כשאתה זז כל הזמן, אתה לא רוצה. למה אתה לא יכול לשבת פה? למה אתה צריך לזוז לשם? אבל... אתה עכשיו יושב פה בספה, אתה יכול להישאר פה עד המוות. לא. אתה מבין שזה בדיוק כמו אני לא יכול לעבוד עם התוריה, למה אני בדיוק אותו דבר. נכון. זה אותו דבר. נכון. יפה, אז מתחילים בלמה אתה יושב על הספה, ואתה למה אתה קם מפה לשם. לשאול למה אני יושב פה, למה אני רוצה לקום לשם, זה בדיוק כמו לשאול, למה אני לא יכול לעבוד עם הטוריה עד המוות? אם הייתי אומר לך, לקחת טוריה לשעה, לדקה, אתה יכול לעבוד עם טוריה? כן. 1,000 שנה? לא יכול. אתה יכול לשבת פה שעה? כן. יום? כן. 1,000 שנה? לא. למה לא? זה בדיוק אותו שאלה. בדיוק אותו שאלה. אתה מחזיק את היד ככה, אתה יכול להשאיר אותה פה עד הנצח? לא מסוגל, אני מרגיש שאני תכף חייב להזיז אותה לפשור. למה לא יכול? תשאיר אותה פה, מה הסיפור? לא, אני חייב לזוז אותה. למה? הנה, עוד פעם.
כל מילה שאתה מוציא מהפה, למה אתה אמרת את המילה הזאת? כי חווית שיש חיסרון אם לא תגיד אותה, וחווית שיש יתרון אם כן תגיד אותה. כל מילה שאתה מוציא מהפה, כל פעולה שאתה בוחר לעשות אותה, אתה הרי בוחר מה לדבר, אתה יכול להגיד את המילה הזאת, זו מילה אחרת. זאת אומרת שלפני שאמרת את המילה, עבר לך בראש שיקול, אם אני אגיד את זה יהיה יתרון, אם אני לא אגיד את זה יהיה חיסרון, ואז אמרת. כאילו ברמת מילה, ברמת כל דבר. לכן זה גם, ולכן זה גם מתחבר למשמעות של המילים. למה אני אומר יש משמעות למילה? למה הוא אמר את זה? כי הוא חווה יתרון, כי זה אומר לו משהו. זה לא, כאילו בסוף הכל מתחבר, כל הסיפורים. זה מה שיותר... ברמת מחשבה אפילו. לא, המחשבה אתה יכול להגיד באה מעצמה אולי. מה זה באה מעצמה? לא משנה, מחשבה יכולה להיות באה מעצמה. עזוב, לפני המחשבה. כל פעולה, עכשיו אתה בחרת לעשות ככה? יפה, למה? זה בדיוק כמו לשאול למה אתה מעביר דף, זה אתה מסכים איתי? יפה, למה בחרת לעשות ככה? למה אתה חושב... תקשיב. תקשיב. סבבה. למה אתה חושב שזה... כי זה יותר נוח? אוקיי, קודם כל למה זה יותר נוח? דבר שני, אז מה אם זה יותר נוח? אבל זה בדיוק אותו שאלה, ולמה אתה לא רוצה לעבוד בטוריה? זה בדיוק אותו שאלה, לא? אתה רואה את הקשר? עכשיו, אם הייתי רוצה לעבוד עליך, אולי גם עכשיו אני אגיד לך, אבל אם הייתי רוצה לעבוד עליך, הייתי אומר לך, בוא נחקור את סיפור הטוריה. אבל אני רוצה לפתור אותך באופן כללי מכל המנגנון, את כל המנגנון, שאתה תראה את ההשתקפות שלו בכל התהליכים, תיכנס פנימה, את כל חוות המציאות שלך לשנות, ואז במילה הכל ייפטר מעצמו. אתה רוצה להראות לי שהחוסר שם הוא בדיוק כמו חוסר כל רגע שאני מנסה לשנות. אני רוצה קודם כל להראות לך את הדברים כפי משהו, קודם כל להכניס אותך פנימה חדר אחד, שראה לך תקשיב, אתה בכל רגע ורגע חושב שעל משהו שהוא טוב, על משהו שהוא רע, אפילו שעכשיו עשית ככה, אז אתה בחרת לעשות ככה, יכולת להגיד אני לא עושה ככה, בחרת לעשות ככה עם הראש, כי חשבת שיש יתרון בלעשות ככה ויש חיסרון בלא לעשות, כי אמרת אם אני אהיה ככה זה חיסרון, אז אני אעשה ככה, יהיה יתרון. אוקיי, יפה, אז עשית. עכשיו אני רוצה שאתה תהיה מודע לזה. ואז מזה אתה נכנס פנימה, ללמה באופן כללי אני רואה דברים כחיסרון וכיתרון. אבל אני רוצה את כל המנגנון שלך לשכתב, לא לשכתב לך מנגנון של רק תטוריה. כן, אתה יודע, אני בחוויה שלי, כאילו זה מודעות, שאתה דבר עכשיו לשכתב, שאני יותר את זה, גם אני בכל... אתה מזיז את האצבעות. כל הזמן, כל הזמן מרגיש שזה כל הזמן, אני חושב, מנוחה. כל הזמן אני מחביץ אותו, ואז... כאילו, חשבתי, אבל כשאם אני מודע לדברים האלה ברזולוציות האלה, כאילו, אז ברזולוציות הכבדות, היותר כאילו רגילות, יהיה הרבה יותר קל להבחין בזה. נכון. כי אם אתה שם גם לדקויות, אז מה הבעיה לראות את זה בדברים הפשוטים האלה? שאתה כבר... איך זה התחיל אצלי? אצלי זה התחיל למה אני מפחד או משהו גדול. אז אמרתי, רגע, אני מפחד משהו גדול, כי אני לא רוצה שיקרה לי. אוקיי, למה אני לא רוצה שיקרה לי? אבל אני לא יודע. רגע, למה אני בכלל לא רוצה דברים? רגע, מה לדוגמה? רגע, למה אני עכשיו לא רוצה את הצלחת פה? למה אני רוצה שתהיה שם? אמרתי, אני עזוב אותי עכשיו להבין למה אני לא רוצה כאן. בוא נבין, למה אני רוצה שהצלחת הזאת תהיה שם? למה אני לא רוצה שתישאר פה? אני עכשיו בבוקר, אני בלילה מתהפך. למה אני מתהפך? למה אני לא יכול להישאר על הצד ימין? למה צריך להתהפך צד שמאל? מה הסיבה? למה אני הולך בבית בדרך הזאת, ולמה אני עובר את הכיסא, למה לא מטפס מעליו? למה? מה הסיבה? סתם, זה נגיד אולי הגיוני, אוקיי? למה? אחרי למה? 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 מה קרה? גם להיפוך שלו. כי אני רוצה שיהיה ככה ולא רוצה שיהיה ככה. רגע, ולמה אני רוצה שיהיה ככה ולא רוצה שיהיה ככה? רגע, למה אני בכלל רוצה דברים? רגע, למה אני רוצה שהשפה תהיה מסודרת ככה? אבל למה? כי אני פתאום קלטתי שבכל היום יש לי את העדפות האלה. זה לא רק... אתה יודע, זה פחד גדול איזה משהו, זה בכל יום, כל פעולה ופעולה שאתה עושה, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, רוצה את זה ולא רוצה 24 שעות ביומה. אז חוויתי את זה, ואז הבנתי שיש פה איזה מנגנון של רצונות, ואז אמרתי, רגע, ומה עומד מאחורי הרצונות שלי? אבל אז, כל פעם שהבנתי, זה כבר היה מושפט על הכל, שאם אני במכה אחת נכנסתי פנימה, על כל המנגנון, אתה מבין את הכוונה, לא רק באיזה... עכשיו, אני לא מנסה לפתור לך איזה בעיה צדדית כזאת. אני, אתה יודע, גם אי אפשר לפתור אותה, אוקיי? כמו שאמרתי לך אתמול, אחד בשלמות זה הכל בשלמות. אין אפשרות, אין קיצורי דרך. אני רוצה להכניס אותך פנימה, להושיב אותך על הקרקע,
שתהיה לך יציבות, להיכנס לעומק ואת את, את הכל בבפנים. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? אני, מה שאני לוקח, זה שהחיסרון שאני מנסה לשנות כל רגע את המציאות, הוא גרוע בדיוק כמו הרצון שנראה לי שאני רוצה לשנות המציאות. בדורים? זה אותו דבר, אבל לא. זה לא אותו דבר. לא מרגיש ככה. מה ההבדל? מה ההבדל בין אני לא רוצה שירביצו לי, לאני לא רוצה שאל תישאר פה? מה ההבדל? שניהם אתה תכף תחוש כאב. אם אתה תגיד, אם דוגמה, אם היד שלך פה, אתן לך דוגמה, נגיד שהיד שלך פה עכשיו מונחת, ואתה תכף תרצה להזיז אותה למקום אחר. תשאיר אותה, תשאיר אותה. אז מה? אז מה? רגע, אז מה? אז מה? עוד רגע, אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? למה לא? מה זה שונה מהטוריה? מה זה שונה מטוריה? כי את הטוריה אתה לא יכול לשנות אולי, או משהו כזה, פה אתה יכול, אבל תכלס, שניהם אתה רוצה, שניהם גורים לך באותו מידה, אבל כשאת זה אתה משנה, ואולי אתה חושב שאתה משנה, עכשיו למזלך הגרוע, גם שאתה עושה עכשיו ככה, זה כאילו, או, הנה, עכשיו נוח לי. טיק טק, תקשיב, גם זה לא נוח לי, הנה, אני כבר חייב. מה אני אשלה? אתה הבנת? מה שקורה זה שבאופן רציף, נגיד בטוריה, אתה באופן רציף חווה את הקונפליקט. אבל בעיקרון אתה בכל מה חווה קונפליקט, בכל מה חווה קונפליקט, אף פעם לא, באף פעם אין לך מצב שאתה אין עוד פעם. למה, מה, אם יש משהו, למה אתה לא משנה אותו? למה לא? מה? למה לא? אוקיי, מקובל אליך, הרצון לשנות אותו, אם הוא מקובל אליך, בסדר, אז מה אכפת לך שאתה רוצה, מה אכפת לך, אתה סובל מהטוריה, כי למה לא לשנות? כי אני רוצה לשנות, אז אני סובל. תגיד לי, מה אתה מבין? אתה מבין יותר טוב? שמה? את הסיפור? כן. מה אתה מבין? אני כאילו עכשיו זה ימחיץ לי שכל דבר שאני רוצה לשנות בקו, אני מבקש, אני אסתכל על זה שישבתי על הכיסא, לא היה לי נוח, עשיתי ככה, אמרה, אני לא חצה ככה. כאילו פתאום קמתי, ישבתי על הרצפה. אני אגב על הרצפה, פתאום זה לא נוח לי, אני עושה ככה. פתאום אני כמה אני עושה ככה. אני חושב, אני עושה ככה. אני חושב, אני עושה ככה. כמה אני מרים את הילד, אני עושה ככה. אני אומר, אני כאילו רץ מחיסרון, אני רץ מחיסרון לחיסרון, חיסרון כאילו... מיתרון, אתה יכול להגיד רץ מחיסרון, בורח מחיסרונות ורודף אחרי יתרונות. כן, אבל עוד פעם, כאילו בסופו של דבר אני רואה שהכל, כאילו שאני באיזשהו מקום רץ סביב הזנב שלי, יש את הכלב ציפור הזה, אני אומר, בואי, בזנב, אז אתה רוצה... אז שמור, הוא נעצר, אני מתעייף. אבל אתה לא מתעייף. אבל אני חושב שכן, זה אם אני אפתור את זה ואת זה ואת זה ואת זה. בכל דבר, זה כאילו הסיבה של עצמו בכלל נראה לי. זה כל הקטע, שזה כל הקטע, שגם אם אתה תקבל את כל הכסף שבעולם, את כל העולם, אתה גם תחיסרון? לא, אתה תמשיך לחפש, אתה יהיה לך חסרונות, בדיוק באותו עוצמה. בדיוק באותו, לא, הם יהיו שם. בדיוק באותו, הם מחכים לך. הם חסרונות, אותו דבר. את אותו כמות, את אותו כמות, את אותו כמות בדיוק. לא הבנתי למה זה אותו כמות? כי אתה, בכל מקרה חי את אותו כמות זמן. זאת אומרת, אתה חושב את אותו כמות מחשבות, אתה עושה את אותו כמות פעולות. אבל במקום לעבוד להשיג כסף, אתה פתאום מציג לך הבריאות שלך. מה שאתה מנסה עם הכסף? איפה אני? לא, נגיד שלא. אז מה שאוכל להציג לך? לא משנה, זה יהיה כבר משהו, כי משהו צריך הרי להציג לך. זה משהו במנגנון שמחייב את זה שאתה תמיד תהיה ברדיפה אחרי חיסרון, ותמיד יהיה איזה חיסרון גדול, ותמיד יהיה איזה חיסרונות קטנים, ויהיה חיסרונות שאכפת לך, חיסרונות לא אכפת לך. זה חלק מהמנגנון, זה לא משנה בדיוק... המשמעות של החיים... זה לא משנה בדיוק אם יהיה לך או לא יהיה. עכשיו, דרך אגב, אם אתה מבין את זה, זה גם פחות משנה לך קודם יהיה לך או לא יהיה לך. אם היית בטוח ב-100%, נגיד שעכשיו עולה לך מאיזה משהו, ואתה בטוח ב-100%, לא משנה גם אם יהיה לי את זה, נראה באותו מידה. אתה לא רודף אחריו. או נגיד טוב לך, אתה אומר, אם יהיה לי את זה, יהיה לי טוב, אתה אומר, לא משנה, וגם אם לא יהיה לי אותו, יהיה לי טוב באותו מידה. אז אתה גם בסוג של שחרור. אם אתה נגיד עכשיו עובד בטוריה, והיית מבין שאתה בכל מקרה עובד בטוריה, ואם עכשיו אני אגיד לך, מה אתה רוצה? זה משהו עליי. אני פעמים, אתה יודע, אני עובד, אני בא לעצמי, אני מגיע לשער 12-1, אני מחליט להיכנס ללחץ, אני צריך את הביתה. מה אני עושה בבית? מה אני עושה בבית כבר? מה יש בבית? אני הולך לישון, אני יושב רואה את הטלוויזיה, יש שטיות בדבן, אני מתעצבן על הטלוויזיה ועל הפרסומות. אז מה ההבדל? לא, יש את זה. אבל מה ההבדל? יש את זה. מה ההבדל? גם כזה כבר, בגלל התקופית הזה.
תראה, זה אותו דבר. תראה, קודם כל, זה קודם כל, אם היית מבין, שאתה בכל מקרה עובד בטוריה, אתה, המקצוע שלך זה לשנות את המציאות, לתקן אותה. אתה עובד בשיפוצים. אבל לא רק שיפוצים, אתה גם אחראי לקלקל ולתקן. כי למציאות לא התקשרה לו, אתה יכול לתקן משהו? לא. אתה נכנס לחדר, אוקיי, תראה, אני חושב צריך לשנות משהו, אוקיי. אז אתה מתחיל לקלקל, תראה, זה רע. בוא נתקן. אוקיי, סיימת לתקן, תנוח. לא, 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 רגע, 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 יש עוד משהו רע, בוא נתקן אותו. ככה אתה ממשיך, ככה אתה מתקן. אתה מקלקל ומתקן, איך אתה מקלקל? אתה אומר זה רע וזה טוב, אז אתה מתחיל לתקן, עכשיו בוא נלך לטוב ולא לרע. אתה מתקן, מתקן, מקלקל, מקלקל, מתקן, ממשיך, לנצח. עכשיו אם היית מבין את זה, עכשיו אם היית מבין את זה שבכל מקרה, בסופו של דבר אתה עובד בלתקן, לקלקל ולתקן, אז היית אומר, מה זה משנה? הרי גם כשאתה עובד בטוריה, גם כשאתה עובד בטוריה, אז יש רגעים שרע לך יותר, יש רגעים שרע לך פחות. גם כשאתה תהיה בבית הנוח, יש רגעים שאתה ממש תסנה את מה שקורה בטלוויזיה, יש רגעים שאתה טועה, יש רגעים שרע לך פחות. אתה רוצה את הרע פחות, לא את הרע יותר. זאת שכאילו אין כאילו מושלם. אבל זה אותו דבר. למה? זה כאילו אותו דבר. זה אותו דבר. תראה, מה שאף פעם לא קרה לך, עדיין, זה שאף פעם עוד לא היה לך חיים טובים כרצונך. באמת? האם פעם עברת על הרשימה ואמרת סיימתי? עוד לא. אז אני עברתי על הרשימה, אמרתי סיימתי, פעם, בעבר. היום לא סיימתי כלום, יש לי רשימה מאוד ארוכה, בסדר? אבל לכל מקרה, פעם סיימתי, ואז קלטתי שגם אחרי שסיימתי, אני הראה לי בדיוק באותו מידה כקודם. בדיוק. בדיוק. הפריעו לי דברים שלא חשבתי שהפריעו לי פעם, התחילו להפריע לי בדיוק מה שהפריעו לי דברים אחרים. כן, אתה רוצה משהו, אז עכשיו הוא מתחיל להפריע לך. איך זה אותה עוצמה? איך זה העביר את המיקוד? כי העוצמה היא בכל מקרה לא... כי זהו, כי זה הקטע. העוצמה היא לא בגלל הצורה. אתה רע לך מאוד, לא בגלל הטוריה. בגלל שפשוט אתה מחפש להגיד על משהו שהוא רע מאוד. אתה צריך איזה משהו, אתה מנסה ליצור בעיה. אתה מחפש ליצור בעיה. אז אתה אומר, בוא, איזה בעיה ליצור? אוקיי, בוא נגיד שהטוריה זה מאוד רע. אז אתה מנסה לפתור את זה. ואז אתה פותר את זה, ואז הכל טוב. אז אתה אומר, רגע, רגע, אני עכשיו צריך איזה משהו רע לפתור אותו, מה לפתור? אתה מחפש משהו רע אחר. כאילו, ואם הוא ישעמם אותך, אז אתה תיצור, תגיד, לא נכון, הוא עוד יותר רע. כי ביחס למושלם זה תמיד אין סוף. לא, לא.